בכבוד הרב. היום נדבר על העניין של הקדושה. כמה מעלת הקדושה שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל ושמח בכל יהודי ויהודי מהעם שלו, שאנחנו נקראים בנים, בנים אתם להשם אלוהיכם. אז פעם לא ראינו את הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד שקורא לגויים בנים. לסין הוא לא אומר בנים אתם, למוחמד ולכל הנוצרים, ואף פעם לא יקרא להם בנים אתם, לא נקראים בנים. אלא מי נקרא בנים? שימו לב, עם ישראל. למה? אנחנו בנים של אבא. אם אנחנו בנים, זאת אומרת, יש לנו אבא. מי זה אבא? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד. מה רואים מכאן? איזה אהבה יש לקדוש ברוך הוא שאנחנו נקראים בנים. בנים אתם להשם אלוהיכם. ומה מבקש מאיתנו האבא? עכשיו אדם יש לו בן. הוא אומר לבן שלו, אני מבקש ממך, אל תלך עם זאתי רומדה, זאתי גויה, זאתי ככה. אל תיגע בחשמל. אל תלך עם פה למועדון כזה וכזה. אל תאכל דברים כאלה וכאלה. זה יזיק לנו. הבן שומע בכל אבא, כמה שהאבא יודע מה טוב לבן שלו. ומה הוא עושה האבא הזה? הוא אומר, את הדברים הכי טובים לבן. תאכל את הדברים האלה דיאטטיים, שזה טוב לבריאות, לא לך כאב בטן. תאכל את המאכלים האלה והאלה והאלה. את זה אל תיגע. זה, יש בזה הרבה סוכר, יש בזה הרבה שומן. זה אל תיגע. האבא מסגיר את הבן רק לטובתו. שימו לב, אני אקרא לכם את הפרשה. איך הקדוש ברוך הוא מתייחס אלינו כמו בנים. ואז אנחנו נבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. מה אבא שואל מאיתנו. אני אקרא לכם את הקטע של הפרשה. בנים אתם לאדוני אלוהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כוחם בין עיניכם למת. כי עם קדוש אתה אדוני אלוהיך, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. לא תאכל כל תועבה, זאת הבהמה אשר תאכלו שום, זה כזבים וזה עזים. היה לו צבי ויחמור והכובד ישון אותו בזמר, וכל בהמה מפרסת פרסה ושוסת שסם שתת פרסון. מעלת גרה בבהמה אותה תאכלו, אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה ומפריסי הפרסה שסועל את הגמל ואת הארנבת ואת השפן עם עלי גרעיהם ופרסה לא יפרסו דמיהם הם לכם. כן, התורה מעריכה להסביר לנו את מה תאכלו ואת מה לא תאכלו. כל הדברים הטמאים שהתורה מונה כאן, עורב לבינו, את הכוס, ינשוף, כעת, אחמה, כל הדברים האלה שהם טמאים,
לא תאכילו כל נבלה. למי לתלותה? לגר אשר בשעריך תתננה באכלה, או מקור נוחמי. הגויים, מותר לאכול את הכל, אין בעיה, אבל יהודי לא יאכל. השאלה נשאלת, למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, את עם ישראל, לא לאכול את כל הדברים הטמאים האלה, ורק לאכול את הדברים הטהורים, את הכבש, את הדברים הטהורים? למה רק אותם הקדוש ברוך הוא ציווה שנאכל? התשובה היא, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו שנאכל דברים טהורים, בגלל שכמו שפתח הקדוש ברוך הוא בתורה הקדושה, כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך, ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. כיוון שאנחנו קדושים, והחלק של האדם, הנשמה שלו, היא חלק אלוקה ממעל, חלק מהקדוש ברוך הוא כביכול בתוך האדם עצמו, כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם הראשון, איך הוא ברא אותו? נפח בו רוח מדילה, כאילו כביכול הקדוש ברוך הוא מעצמו נפח בו רוח והחיה את האדם הראשון בחי. וממנו באו כל התולדות עד היום הזה, כל עם ישראל וכל הדורות כולם באו מהחלק של האדם הראשון. הנשמה הזאת של עם ישראל היא נקראת נשמה קדושה, שהנשמה הקדושה נתמת בזה שיהודי אוכל חס ושלום את כל הנבלות, השקצים והרמסים. אבל אם היהודי אוכל את הדברים הקדושים והטהורים, הוא מטהר את הנשמה. הנשמה שלו נטהרת, וחס ושלום לא ניזוקת. והיא מבינה את כל העולמות העליונים, עד ומגיעה בקדושה שלה, עד לעולמות העליונים, עד לקודש הבריחו. עד כיסא הכבוד אפשר להגיע, כמו משה רבנו, כמו הרבי שמעון בר יוחאי, כמו כל הקדושים, התנאים, הצדיקים, עד היום הזה. על ידי ששמרו את עצמם לאכול מאכלים כשרים, מאכלים כמו שצריך, שנשחטה בהמה כמו שצריך, עופות שכשרים למהדרין, כל החטיפים שיש היום, כל מה שיש היום בשוק, לא לאכול דבר שאם אין לו השגחה טובה, השגחת בדת, שהיא באמת השגחה שלא מעולה, ששמרו, שלא נכנס לנו שום שומן של חזיר, בעלי חיים, דברים שמסורים לנו. אם אדם חס ושלום, אם אדם לא שומר את עצמו, מטמא את הנשמה. ואם אדם שומר את עצמו, אז הוא מקדש את הנשמה. והקדוש ברוך הוא כמו הבנים, שמתייחס אלינו לבנים ואומר, בנים אתם להשם אלוהיכם. אל תעשו דברים שאסורים על פי התורה הקדושה. למה? כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך, ובך בחר השם אלוקיך להיות לו לעם סגולה. מה זה סגולה? אומר הרש"י הקדוש, סגולה זה כמו סגולת המלכים. האוצר של המלך, של הסגולה הכי הכי מובחרת, יש אותה רק למלך. במקום אוצר, מקום מאוד מאוד שמור, זה עם ישראל. לכן יהודיה, יהודי של קדושים בתיאורים, שוקנים את הנשמה שלהם, לא לתמות אותה במאכלים ובגירולי גויים. אפילו יין נסך שנוגע בו גוי, אסור ליהודי לשתות, זה נקרא יין נסך, שנתנסך על ידי גוי, חס ושלום. וכן כל המאכלים, אם זה מאכלים, כל מיני דברים שמוכרים היום בחוץ, ואין לזה הכשר כמו שצריך, אם זה בשר, חס ושלום, שלא נשחט כדת, זה נקרא נבלה, ואתה לא יודע מי שחט את זה. עופות, קונים בכל מיני מקומות, אתה לא יודע מי שחט שם. כתוב שחיטה, כתוב כשר, אבל מי באמת אחראי על זה? איזה רב אחראי על זה? לכן כשיש לך השגחה של בדץ, אתה יודע, זה בדץ העדה החרדית, הם אחראים. בדץ בית יוסף, שעל פי הרב עובדיה יוסף, שהוא נתן את הרב משה יוסף, הבן שלו אחריו, הוא אחראי, אז הוא משקיע, הוא יודע איפה כל דבר ודבר, כל חנות וחנות, כל מקום ומקום, כל השחיתות שמשוחטים, עוברים בדיקה כמו שצריך, אז אתה רגוע, אתה אוכל עופות ושחיתה כמו שצריך, לא נבלות, בשר שנשחט כדת וכדין כמו שצריך. לכן האדם אפילו קצת הוסיף כסף, אבל יקנה את הדברים הכי הכי כשרים למהדרין. יש היום
אנשים שלא מבינים. קונים בכל מקום, רואים כשר, קונים. חושבים שזה, יאללה, 2 ב-10. חושבים, יאללה, בזול, קונים. לא ככה. לא רק יקר, אבל מי זה השגחה? מי מכשיר שם עם כל המקום? תראה אם יש לו תעודה לבעל החנות, מי זה הרב שאחראי על החנות, מי זה המשגיח שנמצא שם? לא לקנות סתם. זה מה שהתורה הקדושה מצווה אותנו, הקדוש ברוך הוא. אתם בנים שלי, אל תאכלו כל דבר. למה אתם מתאבים את הנשמה? הנשמה שלכם מתמת, ואתם מכבים את האור החשמל, את האור האלוקי מהנשמה שלכם. ואז האדם סובל מדיכאון נפשי, סובל ממרירות, סובל מהרחקה מהקדוש ברוך הוא. כאילו הקדוש ברוך הוא כאילו יכול מרחיק אותו, לא שומע אותו. הוא התפלל, לא שומע אותו. למה? הוא אוכל כל מיני דברים שלא קשרים. גם צריך להיזהר ממאכלות אסורות של תולעים, חרקים למיניהם. יש היום בכל מיני קרפס, פטרוזיליה, חסה, כל הדברים האלה, אם זה לא נקי, אם זה לא שגוש קטיף, או שהשגחה אחרת שהם הם, הם כותבים ולא חרקים, לא סתם כותבים, אלא שזה השגחה מיוחדת שכתוב שם שהעלים האלה לא חרקים. או אם עדיין יודע לבדוק בבית, יש חומר מיוחד ששמים אותו כמה פעמים. לשים את החומר הזה, לשטוף טוב טוב, כל עלה ועלה. אם יש לו סבלנות שיעשה את זה. אבל לבוא ככה מהשוק, לאכול, לשטוף ככה, איך שלא יהיה, ולחדוק את העלים האלה ולאכול אותם, אוי ואבוי. היום, עשיתי ניסיון. לקחתי העלים של נענה. כדי לשים בתה. אז יש מסננת שנקראת ממש אפס, שיש עליה הכשר של בדץ. שאפשר לסנן בה נענה. ואפשר לשתות תה נענה עם עלים רגילים, לא גושקתים. וכל, אם יש חרקים, אם יש תולעים, אם יש נמלים, הכל נשאר למענה בתוך המסננת. אבל זה מסננת בד, שממש כולה בד. מאוד מאוד דקה, שעברה הכשר של הבנים, שאפשר להשתמש בו. וראיתי, כששמתי את העלי נענה, ראיתי כמה וכמה חרקים בתוך המסננת הזו. האדם חושב, מה יש בזה? נענה, פטרוזיליה, מלא חרקים, איך אפשר לאכול? וכתוב שעל כל תולעת ותולעת חייב האדם 5 מלכויות, חס ושלום. מלכויות זה לא פשוט, כל מלכות, כל לב, זה 40 מלכות. אם זה 5 לבים, סליחה, 5 לבים, כל לב זה 40 מלכות. אם תעשה 5 לבים, 40 מלכות, השם מרחם, כמה אדם יכול להגיע לאיסורים רק לאכול איזה דברים שאין להם הכשר כמו שצריך. כמה אדם צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. זה מה שתורה אומרת. בנים אתם להשם אלוהיכם, אתם בנים. הבן צריך לשמוע לכל אבא, לא לנגוע בכל דבר. למה זה יזיק לו? למה יזיק לו? אולי לגוף שלו זה לא יזיק, אבל הנשמה שלו נזוקת, הנשמה שלו נתמת, אחר כך אין לו חשק לקרוא תורה, אחר כך אין לו חשק ללמוד תורה, אחר כך הוא רחוק מהשם, אחר כך הוא אומר כל דבר, מה זה? מי אמר? זה הרבנים, זה אתם, זה לא התורה. וזה הטעות של כל אחד ואחד. כל דבר אומר, זה הרבנים המציאו, זה לא אנחנו, זה לא התורה הקדושה, חס ושלום. וזה הטעות של כל אחד ואחד. זה התורה הקדושה אומרת, בנים אתם להשם אלוהיכם, לא תתגודדו, לא תשימו כורחה, כל הדברים האלה אסורים. כשאדם עושה כורחה, ושולט עולי שערות, או שעושה כל מיני סריטות בפנים, זה אסור לעשות את זה. למה אסור לאדם להתאבל יותר מדי על המת? למה? כיוון שהאדם, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שבאמת הגיע לזמנו למות. רק 3 ימים לבכי, לא יותר, אסור יותר מדי חס ושלום. למה? כאילו הוא לא מאמין בתחילת המתים. הוא לא מאמין שבורא עולם עשה דין לחשבון עם אותו אדם שהוא הלך מהעולם. אז הוא חס ושלום מורד בקדוש ברוך הוא, ואז יש לו עונש גדול מאוד. לכן אסור יותר מדי לבכות, אסור יותר מדי. לכן הוא אומר, לא תתגודדו ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת, כי עם קדוש אתה, אתם עם קדושים, אתם לא צריכים את כל זה. הכתוב אצל אברהם אבינו, כשנפטרה שרה אמנו, כתוב אברהם לבכות לשרה, לספות לשרה ולבכותה. כתוב חף קטנה. למה חף קטנה? לומר לך שהוא לא בחר בי. שואלים איך יכול להיות אברהם אבינו? שרה אמנו הייתה צדקת.
כל העולם עומד עליה. פתאום עכשיו הוא בא מהמרקדת יצחק, לא רואה את שרה. איפה שרה מתה? מה, הוא לא תראה, לא יבכה, לא ישתגע, שהוא נשאר ככה לבד, גלמות, שרה אימנו. אלא אומרים חזן, אברהם אבינו ידע. איפה שרה הולכת עכשיו לאיזה גן עדן? מקום העליון שלה בגן עדן מחכה לה. כל הצדקניות שם בגן עדן עכשיו, שם מקבלים את פני שרה אימנו. מה הוא צריך לדאוג? הוא יודע שהוא הולכת למקום טוב, אז לא צריך לזכות. אבל מה, הוא בכה קצת. קחת קטנה, שלא יגידו מה, הוא לא מתאבל על שרה? אז הוא בכה קצת. אבל רואים מכאן את הגדולה של הצדיקים שמאמינים שכל דבר משמיים. גם כשהוא נפטרה, והוא קשה לו, לא, הוא מסתכל על מה הקדוש ברוך הוא עושה. הכל לטובה. מה שהשם עושה, הכל לטובה. אם הוא לקח אותה, אז נכון זה משמיים. כאילו העקדה גרמה לה למות, אבל הכל לטובה. אין דבר כזה שזה לא לטובה. זה מה שאומר לדבר הקדושה. לא תתגודדו, לא תשימו. כעם קדוש אתה להשם אלוהיך, ובך בחר השם להיות לעם סגולה מכל העמים אשר על פני האדמה. זה מלמד אותנו מוסר השכל, כמה אנחנו צריכים לשמוח שזכינו להיות הבנים של אבא, הבנים של הקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו בנים, אנחנו צריכים להתנהג כמו בנים, לא להתנהג כמו זרים, כמו גויים, אלא להתנהג כמו בנים, לקיים את המצוות של אבא. מה אבא שואל מאיתנו? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? נקיים את זה. ויהיה רצון, ולפני אמנו של השמיים, שנזכה, שבזכות שנקיים את המצוות של הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, אז הקדוש ברוך הוא גם כן השפיע עלינו. שפע של ברכה, שפע של הצלחה, שפע של ישועה, שפע שהקדוש ברוך הוא יסיר את המגפה מעלינו, על ידי שאנחנו יודעים שאנחנו בנים להשם, אנחנו לא נעשה שטויות. אנחנו נחזור לאבא, אנחנו אוהבים את אבא, וכל מה שאבא עושה, הכל לטובתנו. וכן יהיה רצון שנזכה לכל הישועות, וכן יהיה רצון לומר אמן. אמן.